שלום לכולם. אנחנו היום בשיעור הבעות פנים. נעשה משהו נחמד ביחד. ככה, הבעות פנים זה דבר מאוד מאוד חשוב, גם כמובן בסרטים ובהצגות שאנחנו עושים. כל הבעת פנים יש לה חשיבות גדולה. יש לנו כל מיני סוגי הבעות פנים, ונעבור על כמה ביחד. אתם יכולים גם לייצר לעצמכם אחר כך עוד דברים. אבל בעצם הבעות פנים, כמו שאמרתי קודם, הן מאוד מאוד חשובות. אבל זה לא רק להצגות וסרטים. גם אם אנחנו מתנהלים ביום-יום, מדברים עם אמא, מדברים בבית, מדברים עם חברים, הבעות פנים הן מאוד חשובות. יש את הבעות פנים שיוצאות לנו באופן אוטומטי, למשל אם אנחנו כועסים, אז מיד כולם מזהים שאנחנו כועסים, נכון? מיד כולם רואים. אבל אם אנחנו שמחים, כולם רואים. אבל מה יקרה במקרה שאנחנו רוצים לייצר את השמחה הזאת? רוצים כאילו להיות שמחים, אבל באמת אנחנו לא שמחים מבפנים. אז בשביל זה אנחנו כאן, כדי להסביר איך עובד המנגנון שאנחנו יכולים להגיע לאותם הבעות פנים שאנחנו רוצים לייצר. כשבאמת כואב לי, אז אוטומטית אני עצוב. אני עצוב מאוד. כי עכשיו אני חושב על משהו עצוב. ולכן אני עצוב. ואם אני נזכר במשהו שמח, זה וואו, זה מדהים, זה הכל. אז בואו נראה את כמה הבדלים, כמה דברים שיש. גם כתבתי כדי שזה יהיה קל יותר, גם תוכלו לראות אותי וגם לשים לב לזה. גם נחליש טיפה את המוזיקה, שלא תפריע לנו לקשב, אבל היא בהחלט תורמת. אוקיי. אז הבעות פנים שלנו הם בעיקר על ידי הוזזת איבר משתנה כל המשמעות. סליחה. אם אני עצוב או שמח, מה השתנה אצלי? בואו נראה. התשובה היא גבות ופה. שימו לב, אני ארד רגע מהזה. שימו לב שאני כאן כגדול, בין שמח לעצוב, מה שהשתנה, הכל נופל. הגבות, השפתיים, הגוף. בואו נראה. אפשר אפילו לקפוץ עם הרגליים. זה בעצם השינוי הגדול ביותר. עכשיו, אז בין עצבות לשמחה, שזה דבר מאוד מאוד שכיח, אני רוצה עכשיו להראות לכם משהו נחמד. לקחתי בעצם תמונה, יש פה תמונה של תינוק, כן, אתם רואים? אני רואה שאתם רואים. התינוק הזה הוא כרגע ללא הבעת פנים מיוחדת. כלומר, כמו שאני עכשיו, בחתימת פנים, לא מחייך, לא עצוב, לא מראה שום דבר. ויש כאן איזשהו טריק נחמד שכדאי להראות לכם אותו. לוקחים תמונה כזאת, יכולים גם לקחת את של עצמכם. מקפלים באמצע, שימו לב ממש באמצע, לא בטוח שאני דייקתי, אבל בדיוק על האף, בין העיניים ועל האף, אוקיי? אתם רואים? ואז מייצרים עוד קיפול החוצה על העיניים, איפה שיש את העיניים. ככה, פס ישר באזור העיניים, אוקיי? ועוד פס באזור העיניים, שניהם החוצה. נכון, הראשון היה פנימה, והאחורי, אתם רואים, בצורה כזאת זה יוצא בסופו של דבר. עכשיו שימו לב למשהו מאוד מאוד מעניין. רגע. אם אני אחזיק את התמונה בצורה הזאת, שמים לב? רואים שהתינוק עצוב. נכון, השפתיים שלו נהיות ככה. ככה, נופלות למטה. כשיש סמיילים עצוב, אז תמיד זה ככה, נכון? אז זה מה שקורה פה בעצם. בגלל הקיפול נראה שהילד עצוב. אם נעשה ככה הפוך, נכון מדהים? פתאום הוא שמח. ואם נעשה, מקסים. תעשו את זה גם עם תמונה שלכם. זה יכול להיות גם קסם ודברים אחרים. אז בואו נעבור על עוד דוגמאות מעניינות שיכולות לשמש אותנו. כתבתי כאן רשימה גדולה של דברים,
אבל רגע לפני, בוא נדבר רגע על שני דברים חשובים חינוכיים. קודם כל, פנים, איפה יש פנים בתורה או ביהדות? אז כתבתי לי כאן, המגלה פנים, המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. אדם שמלבין את פני חברו ברבים, זה דבר מאוד מאוד חמור, ולכן אין לו חלק לעולם הבא. כמה צריכים להקפיד עם איך אנחנו מתייחסים אל האחרים. שימו לב, כאן כתבתי כאן. עיניים גדולות, מופתע. אני רואה שרואים אותי בקטן, אני אנסה לעשות את זה. אתם בטח תראו. שאני מגדיל את העיניים. אפשר גם לפתוח את הפה, אני רואה שזה יוצא לי בצורה טבעית. אם אתה רוצה להיות מופתע ממשהו, לעשות את עצמך מופתע, זה הדרך. עיניים סגורות, כועס, עצבני, חושב, כולם עם ריכוז. אוקיי, בוא נעשה. קצת סגורות, נכון? עצבני, חושב. אני ארד לרגע מהתמונה. אוקיי, כועס, עצבני, חושב. בואו נראה עוד משהו. חיוך, שמחה, כבר אמרנו. חיוך מאולץ, זה באמת משהו חמוד. שאני רוצה לזלזל במישהו, כן? אנחנו לומדים את זה. לא בהכרח שאנחנו נעשה את זה או שנעשה את זה בהצגה, אבל לא בהכרח שנעשה את זה חס וחלילה למישהו אחר, אבל אנחנו בהחלט יכולים ללמוד מזה מי מזלזל בנו. אם אתה רואה מישהו מזלזל, זה אומר חיוך, זה קל לעשות חיוך מאולץ. כי לחייך באמת זה רק אם אני באמת שמח. אבל לחייך בכאילו זה יותר קל, כי אני עכשיו לא שמח. לא שמח ממה שהוא אמר לי. ולכן זה ככה. זה מאולץ. בואו נראה אם נספיק עוד לעבור על עוד כמה. אתם רואים? איך בודקים? כתבתי לי, איך בודקים חיוך אמיתי? מחפשים קמת בצד העיניים. בדרך כלל, שזה אמיתי, אז יש מין איזה קמת כזה כאן. זה ממש מראה על שמחה, זה עוזר לנו לדעת. אז אוקיי, בוא נעבור על עוד משהו, יש לכם את זה, אתם רואים? סגירה של הפה כשלא רואים, שפתיים זה אומר לחוץ. אם אני סוגר את הפה שלי, ולא רואים את השפתיים, כן, ראיתם כבר? מה יהיה? אני לא יודע. אוקיי, לחוץ. אז עברנו על כמה דברים. עכשיו מה שאני רוצה לעשות, בעצם לעשות מין הצגונת קטנה על הבעות פנים. עברנו פה על רוב הדברים, אתם יכולים גם לעשות בעצמכם. נתנו גם את הטיפ הזה של הציור שלכם. דיברנו על התורה, ומיד נעשה איזה מין הצגונת קטנה. ומה שאני רוצה להגיד, בגלל שאנחנו נמצאים בשבת פרשת בראשית, אומרים ככה. הרבי גם מביא את זה. כמו שאדם נעמד בשבת בראשית, ככה זה כל השנה. מה הכוונה נעמד? באיזה מובן אני יכול לעמד? אם אני עומד עקום אז כל השנה? הכוונה יותר הכוונה בהתנהגות. אם אדם, אתם, ילדים, יצאתם לתחרות ריצה, שני ילדים עומדים בתחילת המסלול. המדריך אומר, תתכוננו, מיד מתחילים. אחד מכם, נגיד אתה או החבר שלך, מחליט בדיוק לקשור את הנעליים. ואתה לא עומד עם הצד, אז תמיד עומדים רגל אחת קדימה, רגל אחת אחורה, עם תנופה כזאת כדי לרוץ מהר. ואתה לא עושה את זה, אז בעצם אתה לא מכין את עצמך טוב לריצה. המשמעות היא, כשאתה תרוץ, אתה לא תצליח בריצה, נכון? יכול להיות שאפילו ינצחו אותך, כי לא העמדת את עצמך בצורה נכונה. אז אדם שמעמיד את עצמו כמו שצריך בתחרות ריצה, הוא יצליח בתחרות, הוא העמיד את עצמו. אדם שמעמיד את עצמו בשבת בראשית, שזאת השבת הקרובה כמו שצריך, יודע מי ומה הוא, ילך לו שנה טובה. הכל, עד עכשיו לקחנו בעצם מידע וכללים, נתתי לכם, גם בשיעור הזה נתתי לכם כל מיני מידעים, על הבעות פנים, בסופו של דבר הכל תלוי בנו, נכון? גם מורה מלמד בכיתה כל מיני דרכים,
אבל בסופו של דבר הכל תלוי בנו, איך נתנהג ואיך נעשה. אז קחו את זה לעצמכם, איך להתנהג בשבת הקרובה. ועכשיו אני אעשה מין הצגה קטנה של גם שיש בה הבעות פנים, וגם איך לעמד. אדם שעושה משהו, כמו שכתוב, סוף מעשה במחשבה תחילה. לפני שאני עושה משהו, אני קודם חושב. אני רוצה להכין ארוחה, אני קודם בודק שיש לי את כל המצרכים, ואולי צריך ללכת לחנות ולקנות. אז לרגע אני אחת יעצור, ומיד נמשיך. אנחנו ממשיכים. אז הסיפור שלנו מספר על אדם שהוא היה שליח של המלך. של איש עשיר. יבגני? מה? יבגני, בוא רגע, בוא. מה? בוא רגע, בוא. לך תביא לי מישוק. תביא לי שם קצת... משהו לאכול, מה? מה אתה רוצה לאכול? תביא לי איזה דגים משהו, דגים. אבל שיהיה דג טוב, משובח. בסדר, אדוני, אני הולך לשוק. אני אביא לך משהו משובח, שובח, חבל לך על הזמן, משהו ממש משובח. יבגני הולך לשוק. חברים, אני באתי לקנות מהשוק משהו. מה יש לכם למכור? זה מה שיש? וואי. מה זה הדג הזה? אתה בטוח? זה האחרון שיש לך? וואו. זה מגעיל. בכל השפות מבינים את הבעות הפנים, אתם יודעים את זה, נכון? אם אני אעשה מגעיל כשאני בסין, כולם יבינו שאני נגעל מהדג, נכון? אין מה לעשות. אני חייב להביא דג, הוא ביקש דג, אני אביא לו מה שהוא רוצה. אדוני! הבאתי לך דג! מה זה? מה הבאת לי? מה הבאת? הבאתי דג! זה דג? מה הבאת? יבגני, אתה עשית מעשה חמור מאוד. אתה תשלם על זה. מה עשיתי? אתה תשלם. אתה תשלם על הדג. אבל אדוני, אין לי כסף. בסדר. אז אתה תקבל מכות חזקות מאוד. לא, אני לא רוצה לקבל מכות. אז אתה תאכל את הדג. אוי ואבוי לי. או שאני מקבל מכות, או שאני אוכל את הדג, או שאני משלם. אין לי כסף. אדוני, אני רוצה שאתה תרביץ לי. אין לו! והם מכים אותו. אדוני, אין לי כוח, עזוב אותי. אני לא רוצה, אני רוצה לאכול את הדג. בסדר, תאכל את הדג. אוכל את הדג. לא מגיע עד הסוף. אתה לא מסיים! תסיים. אני מנסה לסיים. תסיים, אם אתה לא מסיים, אתה תשלם. אני מנסה, וזה מגעיל. והוא לא סיים את הדג. טוב,
אדוני, אני אשלם. כך יצא יבגני ושילם על כל הדברים מההתחלה עד הסוף. אז בעצם גם חטף את המכות, גם שילם על הדג וגם אכל את הדג. הפסיד מכל כיוון. אז נכון שאולי יכל רק לאכול ולסיים והוא היה ניצל, או שהוא רק היה משלם, אבל סוף מעשה במחשבה תחילה. אנחנו נמצאים בשבת בראשית. הבעת הפנים שלנו, איך שאנחנו נתייחס לחג הזה, זה ככה אנחנו נצא לכל השנה. אז אני מאחל לנו בהצלחה, ושיהיה בשורות טובות לכולם. זהו, עד כאן. להתראות.